44 פעמים זכתה מכבי תל אביב בגביע המדינה, הפועל תל אביב, עם 4 גביעים, האחרון שבהם 1993. צהוב מול אדום, מכבי מול הפועל. יש לו טוב לאיוס. אין תשובה שם להפועל תל אביב. תרגיל יפה, חסימה לאוואט, זה אמור להיות הרבה יותר קשה. ג'יי כהן מנסה עוד שלשה וקולע גם את זה. מנקה שם מתחת לסלים ג'יי כהן, מה שנכנס. ג'קסון. יאללה. איזה מעלה. וואו. פייר ג'קסון מזיז את הגוף שלו. מתחיל מפוזיישן הגנתי נהדר של מכבי תל אביב. זה שם להיכנס לתוך ההגנה. איזה יופי. רביב לימונד. נראה שפוני לי מילי אומר לעצמו. לא עושה את זה לבד. סגב יוצא אליו, לוקח אותו, אין בעיה, ניצל את המסגרת. 22-19, הפועל תל אביב בעניינים. לג'יי כהן, טיים קלות, ג'יי כהן פשוט פנטסטי עד עכשיו, מאוד יעיל, לא עושה טעויות, הוא בתחילת הרבע השני רק. זה היה בצד השני משיבש עם שלושה משלו. פייר ג'קסון עומד להיכנס, אמר, יאללה, אין לי מה להציג. בנקס מנסה בצד השני, וכל אלה, פועל תל אביב, בית ארון. יופי של מהלך של מקיר. עשה הנדוף, חסימה, אסיס. ג'קסון. לוקח את הזריקה מרחוק, וקולע פייר ג'קסון. כהן תופס פינה, ג'קסון לוקח את הזריקה על גינת וקולע לו על הפרצוף. פסק מן פרנקו שמשתגע על גינת ואומר לו למה אתה לא שם לו יד בפנים. תראו את זה. מקי, זה הידיים של פייר ג'קסון, הולך ומוצא את דיאנדרי קיין אליה פשוט, ואין לו עוד את זה. ולא יורד להגנה גם. ראים ללא נקודות הערב נוריס קול. בנקס מצליח לרוץ עם זה קדימה. לימונד, מגיע הווארד מאחור, למקי, זריקה חופשית, והוא קולע, הפועל תל אביב חוזר את העניינים, ועכשיו תורו של ספאקי על הקרב בעצם שמה. ומייקל רול, ג'יי כהן מרחוק, גם זה נכנס לו, ג'יי כהן הערב מחוץ לקשת. עכשיו עם הכדור רול, חיפשת את טיוס, כדור קשה. טיוס, איזה ביצוע מושלם. היה כדור קשה. כדור קשה, זריקה קשה. לימונד. מרימים את זה לגפני, מהלך כדורסל יפהפה. קיבלנו יותר מדי נקודות ברבע השלישי. חייבים להעלות את רמת האינטנסיביות בהגנה. תודה רבה, עדי ברטולומיאו חודר, טיוס מתקן. עוברת מנקו, מחתיר, עדיפה, בידיים של מקי. הולכים את זה לבנק שמנסה שלשה, ובנק נהדה. מקל רול. תביטל מניעה את הכדור מיד ליד. רול מתרומם, שנייה לסיום ה-24, בסבלנות משתלמת. אבל הטיימינג. ג'קסון. טוב, מכבי תל אביב מתפוצצת על הפועל שעושה רושם מרניפה את הדגל הלבן. מכבי תל אביב שוב עם התקפות ארוכות. ג'קסון מרים את זה עכשיו לטיוס. לא יכול להפנות. מחכים התקפות של 18-19. רוני לזרוק. מי מנה ג'יי כהן? מקי, כי הוא לא מרים את הידיים. עוד צהל על חילוף. זהו, מסתיים המשחק. מכבי תל אביב. מעפילה לשלב חצי גמר גביע המדינה בכדורסל, מדיחה את היריבה האדומה, את הפועל תל אביב. 96-85.